כולה בנויה מצמחים וחרקים של צרעות, צרעות זכוכית. והתערוכה בעצם עוסקת בכל הנושא של צמחייה מבחינה תרבותית, חברתית, פוליטית. והמקום הזה של שורשי אוויר הוא מאוד מאוד טעון, כי הרי הצמח בעצם מחפש את השורש, השורש הוא בדרך כלל באדמה. המושג הזה שורשי אוויר זה סוג של אוקסימורון. אבל יש בו משהו שהוא גם נורא נורא מעניין, אני חושבת בכלל ביחס לכל הדרך שבה הצמחים מונחים על הקירות בתערוכה, הם בעצם מנותקים מההקשר המקום שלהם של האדמה, הם מרחפים באוויר, והמקום הזה של המעגל של שורשי האוויר מאוד טען אותי, זה בעצם היה התחלה של התערוכה. מייצרת לקסיקון בוטני קרוב ל-20 שנה. הטבע מאוד מאוד מעניין אותי ומאוד מושך אותי, גם לעבוד איתו עם כל המשמעויות של כל צמח, והתחלתי לעבוד עם הזכוכית, לנסות לשחזר צמחים, לנסות לשחזר חרקים. כל התהליך הוא מאוד מאוד ארוך. כלומר, קודם כל צריך לפענח בכלל את הצמח, כי צריך להבין איך הוא בנוי, ורק אז אפשר לבנות אותו מחדש. בשביל להבין איך הוא בנוי, אני קודם כל לוקחת את הצמח או החרק לסטודיו. אני רושמת אותם, אני מסתכלת עליהם, אני קוראת עליהם, ורק אחר כך אני מתחילה בעצם לנסות ולפסל אותם. אז אני כותבת למשל פרחי כותרת בסגול, איך עושים את תחתית הפרח, מותחים עוד דק, עושים חלק קטן, מוסיפים על קוצים. אני פשוט רושמת לי את הכל, את כל, הכל, כל התהליך. ורק אחר כך אני מתחילה בעצם לנסות ולפסל אותם. כשלפעמים זה משהו שנראה לי בלתי אפשרי. כלומר, יש דברים, יש כזו רבגוניות ויופי בטבע, בעיקר האמת בעולם החרקים, שאני הרבה פעמים אומרת לעצמי, אין אפשרות לעשות את זה. כלומר, אני מסתכלת על הצירה ואומרת, היא כל כך מורכבת, כל כך קטנה, היא כל כך עדינה, יש פה כל כך הרבה רבדים של תחכום, הייתי אומרת, של הטבע, שאני בהתחלה יש איזה משהו שאתה ככה אומר, איך אני אעשה את זה? הטכניקה עצמה נקראת עבודת מבאר. בעצם מבאר שיוצא ממנו, זאת אומרת שיוצאת ממנו להבה שמוזנת מחמצן וגז. בתוך הלהבה הזאת, שהיא בסביבות האלף מעלות, אני בעצם ממיסה את הזכוכית ובונה אותה מחדש. וזה בעצם הקסם, זה פיסול שהוא בתוך הלהבה. קודם כל, זכוכית זה בעצם אש, עבודה עם חום, שזה יסוד נורא נורא משמעותי. ויש גם איזה סוג של חוסר יכולת לגעת בחומר. כשאתה עובד עם אש, זה לא חומר כמו חמר. אתה לא יכול לגעת בו ולעצב אותו. אתה צריך להפעיל איזושהי מניפולציה בתוך חום. אז כבר יש פה איזשהו משהו שהוא גם נורא מקשה, באיזשהו אופן הוא מאתגר, אבל יש בו גם משהו מאוד קסום. טקסטים בעבודה שלי הם לא פחות חשובים מהעבודה עם הזכוכית. כלומר, לפעמים אפילו הגורם שמניע את כל העבודה. הציטוט הראשון שנמצא פה הוא מתוך חוברת עבודה לתלמיד משנת 1931, שנקראת חיי הצמח בניסיונות, אבל היא נפתחת ב10 כללים לעבודה נכונה במעבדה. ומסתיימים בכלל האחרון שהוא, אחרי שאתה מסיים את העבודה במעבדה, החזר את כל הדברים למקום, והכל יבוא על מקומו בסדר. והדבר הזה נורא תפס אותי, המשפט הזה, כי מצד אחד יש בו משהו שהוא נורא נורא נאיבי, אבל מצד שני אנחנו כולנו מנסים להיאחז במקום הזה שאם נעשה משהו כמו שצריך, אז הכל יהיה בסדר. בנוסף נמצא פה עוד טקסט בחלל, והטקסט הזה הוא של לידור מרק, שבעצם מצאתי אותו בעיתונות הכתובה, והוא בעצם תמליל של כתב אישום שלו, שהוא מאשם בו על ידי המשטרה, כי הוא פנה בצורה נורא נורא גסה לשוטר. לקחתי אותו, פירקתי אותו ובניתי אותו מחדש עם אותיות מסדר סליחות ליום חמישי. והוא גם מוצג פה. ומבחינתי המרווח הזה שקיים בין שני הטקסטים בתערוכה, שהם גם מאוד עדינים, כלומר הם לא מאוד מוקצנים כאן, צריך להתכופף כדי לקרוא אותם. המרווח הזה זה המרווח שאנחנו חיים בו בעצם במקום הזה, בארץ הזאת, באזור הזה. זה מקומות שאותי מעניינים, אני מתייחסת אליהם כמו חומר, אבל הוא גם באיזשהו אופן מטעין את העבודות במבט נוסף.